פעמים רבות קורה שאדם מתעורר בתשובה, באים עליו הסתרות וניסיונות וקשיים, שגם קודם התשובה אולי היה רגיל לזה. מדוע? אומר רבנו בלקוטי מוהר"ן, כל ההתרחקות היא כולה התקרבות. הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו, האם אנחנו אמיתיים וקובעים את עצמנו בעניין התשובה. פירוש הדבר, שהעניין שלנו זה גם אם אנחנו רואים שכביכול מרחיקים אותנו, באים אלינו סינות יותר קשים ממה שהיה קודם, צריך לדעת יסוד מאוד גדול, לא להתפעל מההתרחקות. כי רבנו אומר, כל ההתרחקות היא כולה התקרבות. כאשר אדם מתעקש ימים, ולפעמים זה חודשים, ולפעמים זה שנים, אבל אם אדם מתעקש, אומר רבנו, יש זמן שהקדוש ברוך הוא אומר, עבדת אותי כל כך הרבה זמן בהסתרה, אם כן אני בטוח שאתה כבר לא תעזוב אותי, ואז פותחים לפני האדם אוצרות רוחניים שאנחנו אפילו לא משערים בדעתנו עד כמה יש לקדוש ברוך הוא לתת לנו. אבל לפני שנותנים לנו את זה, שזה השגות ואהבה ויראה ולב שמרגיש את אהבת הבריאה, את אהבת הבורא, את אהבת הבריאה, לפני זה חייבים לעבור זמנים של הסתרת פנים. ואדרבה, כשאנחנו חזקים בדעתנו בזמני הסתרת הפנים ואומרים לקדוש ברוך הוא, אף על פי כן כל רצוננו זה רק אתה, זה מה שפותח את הפתח בעיתו ובזמנו, שהקדוש ברוך הוא פותח לנו את השערים של הרוחניות, של אהבת השם, של השגות רוחניות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.